שלום וברוכים הבאים לחור בהשכלה, התוכנית שתאפשר לכם לראות סרטים מבלי לצפות בהם באמת ולהכיר סדרות טלוויזיה, גם אם לא ראיתם מהן אפילו פרק אחד. בכל תוכנית ייקח סרט או סדרה טלוויזיה שכולם אמורים להכיר, ולספר לכם את כל מה שאתם צריכים לדעת עליהם, כך שאף אחד לא ידע שיש לכם חור בהשכלה. לכבוד הפרק הראשון החלטנו לחסוך לכם שעתיים של שירים, ריקודים וג'ון טרבולטה. קבלו את כל מה שאתם צריכים לדעת על גריז. גריז הוא סרט משנת 1978 שמבוסס על מחזמר מ-1971 שהעלילה שלו מתרחשת בשנות ה-50. רלוונטי. הסרט עוקב אחר סיפורם של דני זוקו וסנדי אולסון, זוג צעיר שהרגע סיים את רומן הקיץ המושלם שלו. לצערם הם אמורים מחר לחזור לתיכון. רגע, תיכון? הם לא קצת מבוגרים מדי בשביל תיכון? כן, מסתבר שכמו בעונה העשירית של עניין של זמן, גם כאן כל התלמידים הבני 30 פלוס ואנחנו אמורים פשוט לזרום עם זה. כאילו, תסתכלו עליהם, זה כמו בית ספר לקוגריות. אז מסתבר שהגיבורים של הסיפור שלנו הם הארסים והפרחות של בית הספר. ולא סתם ארסים, ארסים קשוחים ומסוכנים ששותים קולה ומחזיקים אקדחי מים. וכאן אנחנו מקבלים את השיר הראשון שלנו, שבמהלכו דני מראה לנו איזה בחור מקסים הוא, שהוא מספר לכל בית הספר על המזמוזים שלו ושל סנדי. והוא עושה את זה בצורה הכי דיסקרטית שיש. רגע אחרי, כשהוא וסנדי נפגשים מול כל החברים שלהם, הוא עושה את מה שכל בן אדם נורמלי היה עושה. הוא צוחק עליה, יורד עליה ומתייחס אליה כמו זבל, עד שהיא בורחת מהמקום בבכי. למה? כדי לנחם אותה, שאר הבנות מזמינות את סנדי למסיבת הפיג'מות הכי לא סקסית בתולדות הקולנוע. במהלך המסיבה, אחת הבחורות שנקראת ריזו, מחליטה שזה זמן טוב להוסיף לסרט עלילה שנייה. והיא יוצאת מהחלון והולכת לשכב עם אחד הארסים בלי שימוש באמצעי מניעה. למה צריך עלילה שנייה? בסצנה הבאה אנחנו מקבלים עוד שיר קליט במיוחד שמלמד אותנו שפעם בשנות ה-70 למושג סטרייט הייתה משמעות שונה לגמרי. כן, טרבולטה, תרכב על המנוע הזה. בינתיים סנדי מחליטה לשים את כל סיפור דני זוקו מאחוריה והיא מתחילה לצאת עם ספורטאי. כשדני רואה את זה הוא כמובן מקנה ומחליט להפוך לספורטאי בעצמו. הוא עושה את זה שוב בצורה מאוד סטרייטית. כן, טרבולטה, תרכב על הבחור הזה. כשסנדי רואה שדני מתעניין בספורט, היא מחליטה לסלוח לו להתנהגות המגילה שלו. הם הולכים ביחד לנשף ריקודים ו... קושי! יש פה קושי. ידעתי שהם קיימים. בכל מקרה, במהלך הנשף, דני פוגש באקסיט שלו, הוא מחליט לרקוד איתה כי הוא בחור כל כך מקסים. וסנדי שוב בורחת ממררת בבכי. ובחורת היא מודיעה לו שזה נגמר ביניהם, והפעם לתמיד. ואז היא סולחת לו. למה? בינתיים בעלילה מספר 2, ריזו מגלה שהיא כנראה בהיריון. ואז כדי להראות לה שהוא השתנה ושהוא בעצם בחור מקסים, דני מנסה לאנוס את סנדי והיא בורחת בבכי שוב. בסצנה הבאה ובלי שום סיבה נראית לעין, יש מרוץ מכוניות שלא קשור לכלום, ואחרי שדני זוכה בו, סנדי מחליטה שהיא סולחת לו על ניסיון האונס שלו ושהוא ללא ספק אהבת חייה. למה? כי פוסמה, ולמה? שנת הלימודים נגמרת, כולם חוגגים. עלילה מספר 2 נגמרת כשריזו מגלה שהיא בכלל לא הייתה בהיריון, וזאת בכלל לא הייתה עלילה. וכדי לסיים את הסרט בצורה חינוכית, סנדי מתלבשת כמו שרמוטה, מתחילה לעשן וכולם חיים באושר ואושר עד גריז 2. ולא, אתם לא רוצים לראות אותו? תאמינו לי. לסיכום, אי אפשר להגיד על גריז שהוא סרט טוב. העלילה שלו כמעט ולא קיימת, הדמויות הראשיות נוראיות והמסר שלו מחריד. אבל על דבר אחד אי אפשר להתווכח, המוזיקה שלו נהדרת. הסרט כולל כמה מהשירים הקליטים ביותר בתולדות הקולנוע. חוץ מזה, אוליביה ניוטון ג'ון הייתה יפהפייה וגם ג'ון טרבולטה היה חתיך הורס לפני שהוא הפך לדבר הזה. אם גם לכם יש חור בהשכלה, אתם מוזמנים לכתוב לנו בתגובה לסרטון למטה, ואולי בפעם הבאה החור שלכם יתמלא. להתראות.